לפני שמר ביטון יגיב, אני רוצה לבקש תגובה קצרה לדברים ששמענו מכל אחד מכם. הראשונה תהיה דווקא גברת בר שלום, כי היא צריכה ללכת והתנצלותנו נתונה מראש. בבקשה. אני אדבר בקצרה. אנחנו שמענו כאן שני צדדים בעצם, ושמענו גם פוליטיקה. אני חושבת שהדוח של מר ביטון חשוב היה, אבל הוא לא נותן מענה לאוכלוסיות שבעיקר סובלות וסבלו מהכיפוח. גם לא אצל החרדים, גם לא בערי הפריפריה. אין לנו תשובה להם. אני לא יודעת אם צריכה להיות תשובה מתוך הדוח הזה, ואם לימוד ההיסטוריה המשותפת ירים לנו את הכבוד העצמי ואת השאפתנות ויסלול לנו דרך אחרת מהדרך שבה נסללה אוטומטית הדרך, משום שאנחנו נמצאים במקומות כאלה. זה לא כל כך פשוט לשנות הסללה שעשו לנו, אם זה ההורים שלנו, אותי הרי שלחו ללמוד תפירה, וזו הסללה של כל מי שנמצא רחוק ממרכז הארץ, רחוק מעיני מקבלי ההחלטות, רחוק מאלה שמקבלים את כל המשאבים כדי שהם יוכלו לחיות כמו שצריך. אנחנו על זה צריכים לתת את הדעת, ולעניין המזרחי, חוץ מללמוד על ההיסטוריה שלנו ולהתחבר לזה, גם אשכנזים, אני לא רוצה ליצור כאן בחזרה גטו של מזרחיים, למדתי בבית ספר אשכנזי ולא חסר לי שום דבר. אני חושבת שחסר לי כן חלק מהמורשת המזרחית, והייתי רוצה את זה ללמד את הילדים, את הנכדים, אבל זה כל מה שאני מבקשת. הסללה יותר נכונה של כל מי שגר בפריפריה, זה בעיניי נושא מאוד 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 חשוב היום במדינת ישראל, אסור לוותר על זה, יש שם כוחות נפלאים. והדבר השני, כן ללמוד מעט על ההיסטוריה שלנו, ההיסטוריה המשותפת לכל עם ישראל. תודה. פרופסור, אתה לא רוצה, דניאל? אני אמרתי לעזוב עוד כמה דקות, אבל אני רק אומר שהדוח הזה הוא מכונן במובן הזה שהוא פותח בפעם הראשונה דיון על התרבות המזרחית, על מה מזרחי, ואני לא כל כך יודע, אני גדלתי בבית דובר צרפתית. ובמובן הזה, דווקא פה בארץ, אני חוזר לתרבות שלא הכרתי אותה, שוב, במדינה ערבית מוסלמית, כי הכל נעשה בצרפתית. במובן הזה, אני אשמח שזה יעשה ברוח טובה, בשיתוף, כפי שנאמר פה כפי שרק האדון הזה יכול לדבר ניסים קלדרון בצורה הזאת, והלוואי, והדוח הזה יתפתח למשהו שיביא ערז לקירוב לבבות ולעבודה משותפת, הרמונית, מבלי לפתח גטאות. לא זה ולא זה ולא זה. אני איש השילוב, איש ההשתלבות, עליתי לארץ, לא כדי לשמור על מה שהבאתי איתי, אלא כדי... כן, מה השאלה? רציתי לשאול משהו? לא, אני בעד הכנסה, לא, אני בעד הכנסה בכלל. אבל... לא. אני רק אומר, נגד הקנאות, נגד האלימות בשירה, נגד השריפה של כל מיני ספרים, נגד כל מיני תכנים שהם זרים לי, זרים לתרבות המזרח, לתרבות שבה גדלתי, לא האלימות הזו, המילים האלה ששורפות, והשנאה, והקנאות, הם זרות לי. אנחנו תרבות אחרת, שמטיבה, שהיא טובה, של פשרה, והלוואי ונחזור לזה. מה שאני קורא בשירה, של משוררים מסוימים, זה פשוט עמוד אש שבוער בתוכם, ויקוב הדין את ההר, ואנחנו נשרוף על העוול שעשו לנו. אני רוצה שנתקרב. זהו, זה מה שאני אגיד לי, ואני חייב, אני אלץ גם כן לעזוב. תודה רבה לכם. תודה. כן, פרופסור גלדור. רק תשובה על הגברת. אני בעד הכנסת תכנים מזרחים, מאוד, אבל, בתוך הקשר רב תרבותי. האם הדוח אומר שלא? דקה. הדוח הסכים לטפל בנושא המזרחי בלבד.
כשאני אומר, אני מצפה מאיש רוח שיטפל ברב תרבותיות, למשל, שישאל את כל אלה שמודרים, תסכימי איתי, שההדרה של הנוכחות הערבית בארץ, של 20% מהאזרחים, יותר גדולה. למה הוא טיפל בעניין המזרחי לבד? למה הוא בודד את העניין המזרחי? אני בעד טיפול בכל המודרים ביחד. ואז, אחרי זה אני אגיד, אני באמת חושב שמה שירון לקח עליו כבר הרבה שנים, להכניס את ההיסטוריה של המזרחים, כדי שילמדו גם את ההיסטוריה של המזרח, קדוש בעיניי, זאת מלאכת קודש. ומה שהדינה לקחה, להגיע אל החרדים ולהביא להם אקדמיה, זאת מלאכת קודש, אמרתי לה, אם היא צריכה להיאבק ושמי יעזור לה, אני בא במאבק. כל הדברים האלה חשובים, אבל ההקשר צריך להיות ריבוי התרבויות ולא תרבות אחת. אני אגיד דבר נוסף. אם מישהו באמת רוצה לשפר את מצבם של המזרחים, האם לא צריך שמזרחים ומערבים יאבקו ביחד? אם מישהו באמת רוצה לטפל במה שבן סימון אומר לנו, וזה נכון, ההבדלים בין בתי הספר עניים לעשירים הם לא יאמנו בכלל. אני שילמתי בתל אביב על הבת שלי סכומים שהם כמעט כמו אוניברסיטה, באופן כאילו חצי חוקי. האם צריך ככה, בלי עבודה משותפת של מזרחים ומערבים? את יודעת היום למשל, שליש מהקיבוצים הם עניים מרודים, שליש עשירים מאוד. האם לא כדאי שלמרות בעיות העבר, הקיבוצים האלה העניים המרודים ועיירות הפיתוח לשעבר יעבדו ביחד? הבדלנות המזרחית משרתת אך ורק, אני חוזר ואומר, מטרות פוליטיות של הפרד ומשול, בזמן שהטבת תנאים צריכה לבוא ביחד, רק תבוא ביחד. דניאל בן סימון ועדינה בר שלום מתנצלים וחייבים למהר. האמינו לי, חופשי חופשי, ארז, תרגיש חופשי. זה יעלה לרשת ותוכלו לראות, תוכלו לראות את זה באינטרנט. לא, נשארים פה, ארז, אני פשוט פוחד ממך. אוקיי. אז ממש לפני שמר ביטון יגיב, התגובה האחרונה היא של פרופסור צור, בבקשה. אפשר היה לראות במצב שתיארתי, בתסיסה המרוקנית החדשה בישראל, כישלון של קורי היתוך. אני לא רואה את זה כך. אני חושב קודם כל אני חושב שהקור היתוך לא נחשב. מבחינה זאת שהייתה לו מטרה אחת. המטרה של כור ההיתוך הייתה להשליט שפה אחת במערכת הכלכלית של החברה הישראלית, כדי שהיא תוכל לתפקד כמו שצריך. אי אפשר להפעיל כלכלה לאומית כשפה מדברים ערבית, פה מדברים הונגרית, פה מדברים פולנית, ופה מדברים רוסית, ופה מדברים מרוקנית. והמטרה הזאת, למרות שהסבירו אותה במונחים לאומיים, אבל הכוח שמניע, שעמד מאחוריה, היה כוח כלכלי. וזה בוצע. במדינת ישראל גם הערבים מדברים ערבית, מדברים עברית, כשהם צריכים לנהל חיי כלכלה. יש מקום אחד שהחברה הישראלית לא הצליחה בו הצלחה מלאה, וזה המגזר החרדי. שזה תופעה מיוחדת שאידיאולוגיה מחושקת על ידי מערכת של קצבאות ששומרת על הגבולות התרבותיים ומאפשרת קיום של מין מובלעת בפני עצמה. אנחנו לא היינו יכולים להתקיים עם מובלעות מהסוג הזה. עכשיו, התסיסה המרוקנית הנוכחית היא אפשרית בגלל שה כור ההיתוך הצליח. הוא הצליח עד כדי כך שיש לאנשים כסף. כשאנשים שמרוקאים הגיעו למעמד הביניים הישראלי, והם יכולים להרגיש, יש להם זמן בפנאי לחשוב מה חסר להם עוד מבחינה רוחנית, ויש להם כסף לשלם 650 שקל לסמסטר כדי ללכת וללמוד את השפה שסבתא שלהם דיברה. אלה מותרות שמתאפשרות בחברות שהם הצליחו, והחברה הישראלית יש לה הרבה פגמים, אבל היא הצליחה גם בהרבה דברים.
והיא הצליחה להיות כוח חזק, החזק ביותר במקום שנמצא, זה לא היה ברור ב-48. והיא הצליחה לעשות את זה בגלל שכור ההיתוך הצליח. בלי זה היא לא הייתה מצליחה לעשות את הדברים האלה. עכשיו, מצד שני, אז אני מדבר על ההצלחות של החברה הישראלית, אבל אני יושב ושומע כאן את חבריי, ואני די עצוב. אני די עצוב כי דרך הדברים שלהם עולות כל הבעיות שלא נפתרו. בעיית הערבים, בעיית המצוקה, בעיית האתיופים, בעיית הרוסיה, בעיית הקיבוצים. תחשבו על זה, זה מה שניסים הזכיר. האליטה של 48, לאן היא דרדרה? כלומר, יש כאן התפתחות חברתית שקורעת לב. אם יש אליטה, אם צריך להשוות את בין האליטה המזרחית לבין האליטה, לא בין האליטה, בין המזרחים לבין הקיבוצניקים, אז מי שהפסיד במערכה זה הקיבוצניקים, לא המזרחים. וגם זה מסיבות כלכליות במידה רבה. אני רק רוצה לומר דבר אחד, התמונה היא מגוונת בצורה בלתי רגילה. ואם קודם האשים אותי בן סימון, דניאל בן סימון, שיש לי נוסטלגיה כלפי העניין של ש"ס, כן? אני לא ציינתי פה איזושהי נוסטלגיה, אני ציינתי עובדה. העובדה היא שבתוך המובלעת הזאת, המזרחית החדשה, מתפתחת היסטוריוגרפיה שהיא שונה מההיסטוריוגרפיה שלי. כן? עכשיו, זה דבר מעניין, וזה דבר חשוב, וזה דבר שתורם. זה עדיין לא אומר שאני מחייב את המערכת השסניקית. כן? ואני, בדבר הזה, במגזריות המתפתחת בחברה הישראלית, שהערבים יכולים גם הם להצטרף אליה. הערבים הם, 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 הם כמעט... הם חלק ולא חלק של החברה הישראלית, וזה הרבה מאוד תלוי בנו, מה אנחנו עושים איתם. הם יכולים להצטרף לחברות ולכלכלות של המדינות הסובבות אותנו, ואז אנחנו באמת הקמנו לעצמנו אויב פנימי במדרגה ראשונה, והם יכולים להצטרף לכלכלה ולחברה שלנו, אם אנחנו פותחים להם את השערים, ואז הם יכולים לשמש כוח מתווך ממדרגה ראשונה בינינו לחברות הערביות האחרות, המקום הזה יכול להפוך לארצות הברית של המזרח התיכון בתנאים מסוימים. הכל תלוי בנו, ואני מוכרח לציין שבאמת אני מצטער שהנסיבות הפוליטיות, ואני אמרתי שהשלב התרבותי צריך היה לחכות בין היתר לנסיבות הפוליטיות. אני מצטער שהנסיבות הפוליטיות הן כאלה שהשר בנט, שלוקח אותנו לפי דעתי, וזה פה לא דעתי ההיסטורית אלא דעתי הפוליטית, לוקח אותנו למחוזות מאוד מאוד מסוכנים, הוא זה שתומך במה שאני חושב שצריך לתמוך, בתקנים לאקדמיים, להיסטוריה של יהודי המזרח. אני מצטער שזה המצב, זה חלק מהמציאות העגומה. תודה רבה. כאמור, זכות המילה האחרונה, מר ביטון.